אכן, ערב דרמטי, טילים משוגרים מתימן, חיילים שלנו מתמרנים עכשיו בגשם, ברפיח, ובירושלים הממשלה בוחרת מכל הדברים בעולם להתכנס עכשיו כדי להדיח את ראש השב"כ. כמו שאמרה יונית, אנחנו נהיה כמובן עם יד על הדופק, עם כל העדכונים מהשטח, גם מהמחאה בירושלים. בהמשך המשדר יהיה כאן ראש השב"כ לשעבר יורם כהן, אבל עכשיו זה, הרגע הזה שאי אפשר לשכוח אותו. אמרו לי, תעשה ככה. אמרתי לעצמי, אני לא עושה להם תמונת ניצחון, שיתהפך העולם. איך מתוך נחשול של מחבלים חמושים בלב ח'אן יונס, על חורבות הבית של סינואר, הוא מופיע עם חיוך קטן של ניצחון על פניו. כל מה שראיתם בטלוויזיה זה כלום מכלום. גדי מוזס הוא האיש הזה, קיבוצניק, בן הארץ, היחיד מבני דורו שחזר חי מהשבי, חזר ועכשיו הוא מספר הכל ולא עושה חשבון לאף אחד. הפסקה קצרה, אנחנו כבר חוזרים. שלום, ערב טוב לכם. יכול להיות שהערב הזה ייזכר בדברי ימיה של הארץ הזאת, הארץ שבשמה נשלחים עכשיו חיילים לתמרן בגשם ברפיח, הארץ שתושביה גם הערב נכנסו לממד בגלל טילים שמשוגרים מתימן, הארץ הזאת שעדיין לא החזירה הביתה 59 מבניה שנמקים כבר 531 ימים במנהרות בעזה. אבל הממשלה של הארץ הזאת החליטה דווקא הערב להתכנס כדי להדיח בדחיפות את ראש השב"כ. אנחנו נהיה עם העדכונים מישיבת הממשלה, גם מההפגנה הגדולה בירושלים, גם עם ראש השב"כ לשעבר יורם כהן, שיהיה איתנו בהמשך המשדר. אבל עכשיו אי אפשר לשכוח את הרגעים האלה. כשגדי מוזס וארבל יהוד מגיעים לנקודת השחרור מהשבי, מוקפים אלפי חמושים, לא היה ברור איך זה ייגמר, ואז פתאום רואים את גדי, קיבוצניק בן 80, זקוף בתוך ים של מחבלים רעולי פנים. באותו רגע היה לי ברור שאת האיש הזה אני רוצה להכיר. ולפני כמה שבועות נפגשנו בשדות ניר עוז, במקום שבו נחטף לעזה. רק כשהתחיל לדבר הבנתי מה באמת עבר עליו באותם רגעי אימה שראינו בטלוויזיה, מה עבר עליו 482 יום בשבי לבד לגמרי, איך ניסו לשבור אותו ואיזה טכניקות המציא כדי לשרוד. גדי מוזס הוא הגבר היחיד מכל בני דורו בניר עוז שחזר חי מהשבי. והוא מדבר עכשיו גם בשביל אלה שנשארו שם. וכשמקבלי ההחלטות יתפנו סוף סוף מכל העיסוקים האחרים שבחרו לעצמם גם הערב, כדאי שישמעו אותו. יהודית ויינברגר הכינה איתי את הכתבה הזאת, הבימאי הוא יניב שבתאי. הנה גדי, בראש מורם. שלום, שלום. אני לא יכולה לתאר לך איזה כיף זה לראות אותך ככה. אני לא ידעתי אם אתה מהמתחבקים. זה לא, החצי הטורקי שלי שולט במצבים זה האלה. לא הקיבוצניק הקשור. גדי, לאן נוסעים בשביל להפגיש אותך עם האדמה? קוראים לה חלקה 33, תפחו הדבר. אוי, זה היה פשוט. יאללה. תרשה לי לסגור את זה קצת? תעשה מה שאתה רוצה פה. תעשה מה שאתה רוצה. עוד שנייה, אני אגמור את זה בשנייה. תגיד משהו? 1, 2, 3 דג מלוח. היא תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השאר הביתה מן הדרך. זאת חיטה טובה שהיא מושקט. תראה כמה היא גבוהה לעומת... זאת שמולנו. כן. תראי איזה חיטה. אתה רואה מה זה שדה מושקע? תראי איזה גובה. תראי את השיבולים. היא תגיד אתה עייף מן המסע, אל תפחד אני חובשת את פצעיך. השנה גשומה, ככה זה נראה. זה משמח אותך כמו מה? כמו שזה. כמו שזה.
גדי חזר לניר עוז, לקיבוץ שבנה, לאדמה שחרש וזרה במו ידיו. גדי חזר לניר עוז, עכשיו הוא נחוש להחזיר את ניר עוז לעצמה, לבנות אותה מחדש. אני מתביישת לשאול מה אנחנו רואים. אני אראה לך. זה שדה שלעושים במלאכה מגיע צל"ש. כן? כן. זה שדה, ככה נראה הנוף של תפוחי אדמה רגע לפני האסיף. וזרעו אותו, סביר להניח שזרעו לי כשהיית בשבי. כן. הוא אגרונום עם דיפלומה וחקלאי עם תשוקה, נושם כל עלה וכל תלם. זה זן מיוחד, תפוחי אדמה קטנים, קוראים להם גורמה. זה מה שאנחנו קונים מדוד משה. בדיוק ככה. כן. הם קטנים ונחמדים וחביבים. את התלולית הזאת אנחנו מייצרים כדי שיהיה לתפוחי אדמה מקום, בית. וכשאתה נוגע באדמה אי אפשר לטעות. אי אפשר לטעות. כולי אושר ושמחה. בן 20 היה כשהגיע לכאן עם גרעין של התנועה, כמעט בן 80 נחטף לעזה. באמת שרציתי מזמן כבר להתראיין, כי מה שדחוף לי זה החברים שלי שנשארו שם. והוא מכולם מגיש עכשיו כתב אישום בדם ליבו ובכאבו. בתינו שרופים. הייאוש מהבגידה, ההרגשה של הנטישה. אף נציג רשמי של כל הרשעים האלה לא אמר ברוך בואך. גדי מוזס חזר גם כדי לספר אחרת ממה שסיפרו לפניו על 482 ימים בשבי. לבד, היו ימים שהייתי לבד, אפילו בלי שומר, נעול בחדר, 4 קירות. הוא יספר כאן על המפגש הבלתי נשכח עם ארבל יהוד, שעות לפני השחרור. ואז היא אומרת לי, גדי, אתה לא עוזב אותי יותר. ועל רגעי הפחד בח'אן יונס. זו ארבל מעוברת שם בתוך ההמון. באירוע שיצא מכלל שליטה. הוא אמר לי, אוסקו טל, ואני אומר לו, אני לא הולך, תגיד לי איפה ארבל. והתמונה הזאת שלו, זקוף בלב נחשול של מחבלים חמושים, מספרת כמעט את הסיפור כולו, על האיש המיוחד הזה, על בני דורו. על הקיבוץ הזה, שרבע מאנשיו נחטפו ונרצחו בשבת ההיא. כל המבט לכיוון ההוא, מבט שגורם ליבי להחמיץ. כשאני מסתכל מערבה, אני פשוט משתגע. כי אני יודע שמפה הם נכנסו, פה הם רצחו את טובי חבריי, ואני, לקחו אותי לשם בכביש הזה, וראיתי חברים מניר עוז שמוסעים לשם. ראיתי ילדים של ניר עוז, ראיתי טרקטורים של ניר עוז נגנבים לשם. קשה לי מאוד עם המבט מערבה, קשה לי מאוד. כשהמחבלים חוטפים אותו לעזה, על השביל הזה, אין לו מושג מה יקרה בשדות האלה, לבת זוגו, תוך פחות משעה. הנה, את רואה, זה הגינה שלנו. זה הכל אפרת. זה הכל אפרת. אהבנו וצילמנו כל פרח וכל פריחה. 20 שנה הם ביחד, זוגיות מאוחרת שהציתה אהבה גדולה. הפרחים האלה, הפריחה הראשונה שלהם היה לכבוד אפרת, שלא חזרה לראות את זה. כבר לא זכתה לראות את זה. הוא חשב שיציל את אפרת ואת ביתה דורון ושתי הילדות הקטנות שלה שהגיעו לחג כשהחליט לצאת מהבית אל המחבלים שכבר חיכו בחוץ. 3 גורילות כאלה, 2 עם נשק,
השלישי עם סכין ביד, הוא צורח לי, אנא מוש חמאס, אנחנו ג'יהאד. כאילו זה משנה אם הורגים אותך ג'יהאד או חמאס. הספקת באיזשהו אופן להיפרד מאפרת? לא. ניסית? לא תיארתי לעצמי בכלל שיש אופציה שהיא הולכת למות. בצהרי היום, גדי כבר בדירת מסתור ברפיח, שבוי בעזה. אתה חושב שעם כמה שתספר לי וכמה שתתאר לי, יש לי סיכוי להבין את החוויה בעומק? את או כל אחד אחר יכול להגיד, אוי אוי אוי, איך החזקת מעמד, אוי אוי אוי, איך עשית את זה? אבל את העומק של מה זה פחד, העומק של חוסר קשר עם העולם, העומק הזה של הלא נודע, העומק הזה של הפחד, אי אפשר להעביר את זה. בפשטות שובת לב, גדי יספר על השבי נטו, כמו שזה היה, בלי מילים גדולות, בלי טיפה של רחמים עצמיים. החלטתי שאני לא נופל. או שאם אתה נופל, אתה מרים את עצמך. החלטתי שאני לא נופל. הוא הוחזק בידי הג'יהאד האסלאמי, טולטל בין 10 מקומות מסתור, וכשהוא פורק ככה את חוויות השבי, אפשר להתחיל להבין איך נראים כמעט 500 ימים של בדידות, של אימה ושל פחד. כל מה שקרה לי היה התעללות נפשית. ניסו לדכא אותי, ניסו לשבור אותי. כל 482 יום. בדיוק קרה. כל 482 יום. מה שכל הזמן הייתי דרוך ומרוכז, זה רק איך לא יפגעו בי, איך אני שורד, איך אני עובר ליום הבא, איך אני לא נעלב, איך אני רגוע, איך אני... לא עשיתי מדיטציה, אבל... כי אני לא יודע לעשות... אז מה עשית במקום מדיטציה? הרגעתי את עצמי. אמרתי לעצמי, זה יסתדר. אבל זה הייתה, בדיעבד אני אומר, זה אשליה. זה לא... הרגעתי את עצמי בכאלו. היום ה-55 למלחמה, הפעימה השביעית יוצאת לדרך. זאת עם הקפוצ'ון על הראש, כך מדווחים לי, זאת שני גורן. לקראת סוף נובמבר, פעימות העסקה הראשונה מסתיימות, והוא עדיין שם, מתחיל להבין שהסוף רחוק, שהזמן הוא אויב מר, שההתמודדות שלו רק מתחילה. עכשיו אני הולך לבית שהייתי בו מעל 100 יום. הייתי שם בבית הזה, זה היה כמו בסיפורי הילדים, דירה להשכיר. בקומה הראשונה, המשפחה. בקומה השנייה לא ידעתי. בקומה השלישית הייתי אני. לבד. לבד. לא רק לבד, בלי שומרים. הדלת הייתה נעולה. והאוכל? האוכל הוא נכנס, ב9 הביא לי 2 פיתות ופול, ב5 הוא הביא לי 2 פיתות ואורז, וכל שאר הזמן, לבד. איך מעבירים את היום? אני אקח קצת. כן, כי זה צריך להסביר. קודם כל הלכתי המון שם. כל פעם שהמחשבות שלי שיגעו אותי, אז הייתי הולך. אחד מהדברים שחזרתי אליהם זה מה למדתי בבית ספר. אז נזכרתי במשפט פיתגורס. A בריבוע ועוד B בריבוע שווה C בריבוע. יפה. חישבתי את האורך של האלכסון, שהוא היתר במשולש ישר זווית, כדי לדעת כמה אני הולך. וידעתי כמה קילומטר הייתי הולך בין 5 ל-15 קילומטר ביום. בחדר מה? 5 על 5. 5 על 5. הולך. הייתי צריך לגייס את כל היצירתיות שלי כדי למצוא תעסוקות. בניתי תשבץ. כתבתי תשבץ לעצמי. אבל זה לא חוכמה, כי אתה יודע את התשובות. לא. אני רוצה לבנות תשבץ של 54 הגדרות, לסדר את האותיות כמו שצריך. עצם הסידור. אני את השאלות שאלתי אחרי שסידרתי את כל הזה, זה הסיק לי. והצלחת להעביר ככה את הזמן עם התשבץ הזה, מספיק זמן? כן, ועוד תשבץ, ככה. מתי התחלת לכתוב?
אחרי 50-60 יום. ואתה זוכר במה התחלת? כתבתי שעצוב לי, כתבתי שאין לי בעיות פיזיות, ושאני מתגעגע מאוד לילדים. ימי שישי היו בשבילי, כתבתי עליהם הרבה, כי ימי שישי זה היה מועקה לא נורמלית. כל פעם כשהגיע יום שישי. כל פעם שהגיע יום שישי, זכרתי את כל הילדים, וזכרתי את כל הנכדים, ואמרתי איפה הקידוש, ואיפה הבגדים הנקיים, ואיפה העיתון של שבת, ואיפה המוזיקה הקלאסית, ואיפה. הייתי בטירוף. השתגעתי מגעגועים. ואז החלטתי שאני מפסיק לחשוב על המשפחה. אני חייב להעמיד טרס אטום ביני לבין הצלחת? זה עזר לי בשלב מסוים. הפסקתי לחשוב עליהם, הייתי קצת יותר רגוע. ואז התחלתי לריב עם עצמי, תראה איזה בן אדם אתה. אתה פה שוכב לך כמו גולם ולא חושב בכלל על המשפחה שלך. איך זה יכול להיות שאתה מנתק מגע עם הילדים או הנכדים שלך? אתה מבין כזה? זה מדהים שכל הדיאלוג הזה הוא בינך לבין עצמך, כאילו אין מישהו שמתקן אותך. אין אף אחד שמתקן אותי. וכשחיל האוויר מפציץ סמוך לדירה שבה הוחזק ברפיח, הוא זוכר את הרגעים ההם בפרטי פרטים. כל הבית שלי רעד, הבית שלי. כל הבית שהייתי בו רעד, וכל הזכוכיות נשברו, ואני מוצא את עצמי שוכב על ספה, כולי מכוסה זכוכיות, כמו סמיכה, מכוסה זכוכיות, והשומר שלי צרח אללהו אכבר וברח. ואני פתאום מוצא את עצמי לבד, והשומר שלי איננו, ואני מכוסה זכוכיות, ומה אני עושה עכשיו? הוא כבר כמעט 5 חודשים בשבי, כשהמחבלים מעבירים אותו למקום אחר. הם בדרך כלל במנוסה, מאזורים שצהל מפציץ. הוא מנסה להתארגן במקום מחדש כמיטב יכולתו. אני חי מרגע לרגע. אני לא חושב על הערב. יש לי 2 תחנות, אבני דרך ביום. הפיתה עם הפול והפיתה עם האורז. בדיוק. חוץ מזה לא הבנתי כלום. לא ידעתי. ידעתי שעכשיו יש אור ועוד מעט יש חושך. אז שמתי לב שבמקום הזה היה חלון גדול, והשמש הטילה צל על הקיר שמאחוריי, היא הטילה כל הזמן צל. אז כל פעם שהוא נכנס, שאלתי אותו, תגיד לי, מה השעה עכשיו? היה לו שעון. מה השעה? 11:39, עשיתי קו על הקיר, 11:39. זאת אומרת שהצל הגיע ל-11:39, ידעתי שזה 11:39. אחר כך הוא נכנס ב5, עשיתי קו של 5, וככה קיבלתי שעון שמש על הקיר. אז התעסקתי עם זה הרבה, אבל גם קיבלתי מושג באיזה שעה של היום אני נמצא. וואו. וככה העברתי את הזמן במשך כחצי שנה. ככה הוא מגייס כל הזמן, כל משאב אנושי שיש לו, גם כדי לשרוד את היום, וגם כדי לייצר עם השובים שלו תדר מדויק של תקשורת. הם קראו לי חאג' שמה. הם ידעו שאני בן 80. לא התחצפתי אליהם, לא אמרתי להם דברים, אבל אמרתי להם, אתם לא תפגעו בכבודי. כבודי במקומי מונח. אני אתן לך דוגמה. אחד השומרים אומר לי בבוקר, שעה, שעתיים אחרי ארוחת בוקר, עכשיו אתה תאכל את הדייסה הזאת. אני אומר לו, אני לא אוכל, אתה כן תאכל, אני לא אוכל. ואז פתאום אני רואה אותו לוקח כפפות של סיליקון, שם על הידיים, והתחלתי להגיד לעצמי, מה? זה, מה, הוא רוצה לחנוק אותי, להכיל אותי בכוח? עושים עכשיו הפסקה קצרה, נחזור מיד לכתבה. אנחנו קשובים כמובן גם לישיבת הממשלה שעוד לא התחילה, ועל סדר יומה הדחת ראש השב"כ, עם עדכונים גם מהמחאה בירושלים, אבל כאמור, עוד מעט. אחד השומרים נותן לי אגרוף בכתף, אמרתי לו, תשמע, עוד פעם אתה נוגע בי, אני מרביץ לך מכות רצח, ולא אכפת לי מה יעשו לי, אבל אתה לא נוגע בי.
גדי מוזס עומד מול השובים שלו, גם כשמנסים להפריד אותו מארבל. אתה זוכר מה הדבר הראשון שהיא אמרה לך? וואו. הפסקה קצרה, אנחנו כבר חוזרים. תודה שחזרתם אלינו. נעדכן שישיבת הממשלה שבה אמורים להדיח את ראש השב"כ מתעכבת, היא עוד לא התחילה. אנחנו כמובן נעדכן גם משם, גם מהמחאה בירושלים בגשם. עכשיו אנחנו בחזרה לגדי מוזס, שמספר על רגע אחד מול השומרים שלו בשבי בעזה. אחד השומרים אומר לי בבוקר, שעה, שעתיים אחרי ארוחת בוקר, עכשיו אתה תאכל את הדייסה הזאת. אני אומר לו, אני לא אוכל, אתה כן תאכל, אני לא אוכל. ואז פתאום אני רואה אותו לוקח כפפות של סיליקון, שם על הידיים, והתחלתי להגיד לעצמי, מה? זה, מה, הוא רוצה לחנוק אותי, להכיל אותי בכוח? ואז הוא נותן לי אגרוף בכתף, הוא אומר לי, אתה כן תאכל. אמרתי לו, תשמע, עוד פעם אתה נוגע בי, אני מרביץ לך מכות רצח, ולא אכפת לי מה הכלי נשק האלה יעשו לי. אבל אתה לא נוגע בי. תבין את זה טוב מאוד. אני לא מסכים שתרביץ לי. תגיד לי לשבת ואני אשב. תגיד לי לקום ואני אקום. אתה לא מרביץ לי. אם אתה מרביץ לי, תקבל בחזרה. זה נגמר. על המקום זה נגמר. האמת היא שלא יכולת לדעת איך זה ייגמר האירוע הזה. נכון, אבל הייתי מוכן. אמרתי, אתה לא פוגע בי. גם אמרתי לעצמי, יעלה מה שיעלה, אני לא יודע הרי מה יהיה. יעלה מה שיעלה. אני לא אתן לו להשפיל אותי. אני נשבעתי שהם לא יראו אותי חלש. לא בכית שם? פעם אחת יחידה. זה קורה כשהוא כבר כ4 חודשים בשבי, שומע רדיו רק כשהשובים מרשים לו, רק ל5 דקות חטופות, בדרך כלל לפנות ערב. יאיר מוזס איתנו, שלום יאיר. שלום, שלום. אביך גדי עדיין שם, בן כמעט 80, אבא. נכון. אז החדשות נפתחות, נמצא איתנו יאיר מוזס, שאביו חטוף בעזה. התחלת החדשות. פתאום אתה שומע את יאיר. אבא שלי איש מדהים, הוא כבר 60 שנה בקיבוץ, עובד בחקלאות כל החיים. סבא מדהים לנכדים שלו, שכולם אוהבים אותו ומתגעגעים אליו. אני חושב שהוא חזק ואופטימי, ואז השפחתי. דווקא זה שבר אותך. אתה רוצה לפנות אליו אם יש אולי איזשהו סיכוי שהוא שומע? אנחנו אוהבים אותו ומתגעגעים אליו, ועושים כל מה שאנחנו יכולים שהוא יחזור. ואז הם שואלים אותי, חאג', מה קרה לך? אתה אדם חזק, אתה ככה, אתה מה? אמרתי, עזבו, זה הכל בסדר. מה אני אגיד להם? שמעתי את הבן שלי לראשונה אחרי כל כך בזמן. אבא שלי נחטף מהבית בלי המכשיר שמיעה שלו, בלי המשקפיים. היה שם אחראי אזור, קראו לו מוכתר, אבו יוסף. והוא היה לו דיבור לא רע איתי. אמרתי לו, תשמע, תביא לי משקפיים. ואני מנדנד, בסוף הביאו לי משקפיים. אני שואל אותו, תגיד, מה עושים עם משקפיים? מה, אני צריך משקפיים בשביל לראות אותך? אני רואה טוב לרחוק. אני צריך משקפיים, ספר. אין אצלנו ספרים בעברית. אמרתי לו, אז תביא באנגלית. זה לקח עוד חודשיים עד שהוא הביא לי 2 ספרים. איזה? זה מעניין נורא, כי הספר אחד היה של פרופסור אחד מערב הסעודית על האסלאם. ספר שמנסה לשכנע אותך כמה האסלאם טוב. וקראת אותו עד הסוף? קראתי אותו איזה 5 פעמים, כי רציתי להבין את זה טוב, כי היה שם קטע שהוציא אותי מדעתי בספר הזה. מה? העובדה שהוא לא הזכיר אישה במילה אחת ב-360 עמודים. אף מילה הוא לא כותב לכבודה של האישה. איך זה יכול להיות? אז הוא אומר לי, זה מה שכתוב בקוראן וככה אנחנו מתנהגים. היו דברים אבל שאמרת לעצמך שלא כדאי להגיד בשיחות האלה? בטח. ויכוח פוליטי לא הייתי יכול להיכנס. אמרתי, תיזהר מללכת על המוקשים האלה. הוא בא אליי ואומר לי, לאן אתה רוצה לחזור? אמרתי לו, מה זה לאן אני רוצה לחזור? הביתה. אבל איפה הבית שלך? בנירוז, אני אומר לו. אז הוא אומר, נירוז, שרפנו אותה, אין כבר נירוז. אז אמרתי לו, בסדר,
ניר עוז, אני אחזור קודם כל לניר עוז, ואחרי זה אנחנו... אני אחזור לעין ניר עוז. אני אחזור למה שהשארתם, לא שרפתם את הכל בטח. זה אומר לי, בכלל, כל ישראל ב-2027 לא תתקיים יותר. 2027. כן, הוא נתן לי את התאריך. יש לו תאריך. לא תתקיים יותר ישראל. סיפרת לו שאתה איש שמאל? לא אמרתי שאני איש שמאל, הם לא מבינים מה זה איש שמאל. הם ממש לא מבינים. אבל שאתה בעד דו-קיום, שאתה בעד פתרון של שלום. זה לא משנה בדו-שיח שבינינו כלום. למשל, הם באו ואמרו לי, הנה, תראה, בהפצצה הזאת מתו 200 אנשים. ו100 מתוכם ילדים. אמרתי, ואתם לא עשיתם כלום, נכון? ישראל באה, תקפה אתכם, הרגה לכם 200, אתם לא התחלתם ולא כלום. אבל הם אומרים, אבל זה לא אותו דבר, אתם הורגים סתם. אמרתי, אין טעם בכלל להיכנס לדיון הזה. וגם לא היה טעם להגיד לו, או לשאול אותו, למה הם עשו ב7 באוקטובר מה שהם עשו? אני אמרתי להם. אז הוא אומר לי, איפה שרצחו, זה היה מוצדק, כי באנו לקחת את שלנו. אני אמרתי לו, מה שלכם? תגיד לי מה שלכם. אז הוא אומר לי, לאבא שלי היה 30 דונם אדמה ביבנה. אמרתי לו, אתה יודע איזה חוכמה יהודית יצאה מיבנה במאה הראשונה? מה זה 30 דונם אחרי, על יד כל החוכמה היהודית שיצאה משם? היינו שם לפניך, אבל זה בכלל... דיברתי ללמפה. אבל בתוך תוכו הדיאלוג הזה נמשך איכשהו. בשלב מסוים המחבלים מעבירים אותו למתחם שסמוך לבית החולים נאסר בח'אן יונס, והוא מוצא את עצמו פתאום בין המוני עזתים שאיבדו את ביתם. השכיבו אותי באיזה... זה היה בית ספר מחזות מזעזעים. אלפי אנשים, פליטים, שברחו מהפצצות, שכבו כמו סרדינים במסדרונות על הרצפה, עם סמיכות, בלי סמיכות, עם ילדים, בלי ילדים, אלפים, באמת המוני אדם. ואני הולך ביניהם עד שיש איזו נישה קטנה, הוא אומר לי, כנס לנישה, פה אתה ישן. בין כל הספסוף הזה, בין... היום ונורא. ואתה מצליח להרגיש משהו כלפי הטרגדיה שלהם כשאתה רואה את זה? לא ריחמתי על כלום. ראיתי מחזה לא רגיל, אבל לא היה לי שום רגע של חרטה, לא אכפת לי שום דבר, גם אני סובל כמוהם. יאיר, אני מציע שתיסע ימינה ושמאלה אחרי האקליפטוסים. אל תתווכח. סע ישר שמאלה אחרי האקליפטוסים. יאללה, סע. ביי. הנה, זה היה הכרם שלנו. שעם גדעון ועם חיים פרי. כן? בדיוק. גדעון פאוקר וחיים פרי ויורם מצגר הקימו עם גדי את חבורת היין של ניר עוז. ומכולם רק הוא נשאר בכרם שנטעו ביחד ועשו ממנו יין. וגם שם בעזה הוא דאג אם יחזור לגפנים חרבות. הבעיה הכי גדולה שלי הייתה לראות את הכרם יבש, מת. אמרתי, השקענו בזה 20 שנה של תחביב, ואהבנו לשתות יחד. גדעון וחיים היו מאבות ההובי הזה. רגע. מכל פקעת כזאת יצא ענף, ובעוד חודשיים את לא תאמיני שזה מה שראית היום. כולו ירוק, כולו עם עלים, בסוף יצאו מזה ענבים טובים. ופה הייתם יושבים חיים וגדעון ואתה? כן. נהנינו משתיית יין, ונהנינו מלגדל את זה, ונהנינו ליהנות מפרי עמלנו. ועזה כל הזמן שם, מולנו, על רוצחיה ועל תעתועיה, לאורך שנים.
אני הייתי רכז שלחים אחרי 67, אחרי המלחמה. הגבול פה היה פתוח, וזרענו פלחה, זרענו חיטה. אני רואה את הפלח הערבי הולך עם מחרשה... ידנית כזאת. ידנית כזאת. אני אומר לו, מה הבעיה? תגיד לי, מה הבעיה? עם דיסקוס אחד עשינו 5 דקות, אמרנו לו עבודה של שבוע. ופתאום גדר בגובה כזה, וגדר בעומק כזה, ורוע בעומק כזה. ורוע בעומק אינסופי. אמרה יוכבד ליפשיץ לפני כמה ימים בלוויה של עודד שהיית שם. אתה ואני האמנו בצדק חברתי ובשלום, וחטפנו מכה מהאנשים שעשינו הכל כדי לעזור. נכון, נכון, אני מסכים. אבל זה אומר שתשלים עם העובדה שהאנשים האלה מעבר לגבול רוצים רק לרצוח ולהשמיד אותנו, ואין מה לדבר איתם ואין מה לחפש דו-קיום איתם? ההתלבטות היא קשה לה, אני לא יודע איך לענות לך את מה שאני חושב. אני חושב ששלום עושים רק עם אויבים. לא עושים שלום. גם עם אויבים כאלה? מה הסיכוי האחר שלנו? שגם נכדיי ימותו שם. ויחטפו. הוא לא מתיימר לחבר בין כל מה שהאמין בו רוב חייו לבין מה שעשו כאן אלה שבהם כל כך רצה להאמין, מה שהם עוללו לקיבוץ שלו ולחברים שלו. שנים על שנים של השקפה שאפשר להסתדר ואפשר למצוא נוסחה שתיתן מקום לכולם, התנפצה אל הרצח המתועב הזה, אל הרצח של החברים הכי טובים שלי, שכולם האמינו באופציה הזאת, ופתאום הם שוכבים באדמה. החברים האלה חלקו איתו דרך ורעיון וגם שולחן בחדר האוכל. איתם ברא עולם שלם. 63 נרצחו בניר עוז, על חלקם הוא שמע רק כשחזר, בהם החברים הכי טובים שלו. קיבלתי את הידיעות האלה טיפין שם. פתאום הראו לי תמונה בסלולרי, ואני רואה את זלמן בתוך ארון. אתה לבד, אין לך עם מי להתחבק, אין לך עם מי לדבר. זלמן היה הפלח הכי טוב אצלנו, הכי טוב בנגב כולו. גם אלעד, אני ידעתי שהוא שם. גם באיזשהו שלב גם אמרו לי שרצחו אותו. ראיתי אותו עד תמונה עם החיוך המפורסם. אוהד יהלומי. יהלומי. מת. מונדר, ראיתי אותו מת. קופר, ראיתי סרטון של קופר וחיים ומצגר. שלושתם עם טישרטים לבנות. כן, אל תשליכני לעת זקנה. ואחרי 3 ימים אמרו לי, הם כבר מתו. הוא לא יודע, משך חודשים ארוכים בשבי, שאפרת שלו נחטפה מהבית בניר עוז, יחד עם ביתה דורון ועם 2 הילדות הקטנות. הנה דורון, על עגלת הטרקטור שנוסע לכיוון עזה. דקות קודם לכן, הופיע מעליהם מסוק קרב בודד של חיל האוויר. התחקיר הצהלי שפורסם בשבוע שעבר אישר סופית שאפרת נפגעה מירי המסוק. היא נהרגה במקום. באיזשהו שלב נתנו לי דף עם תמונות של כל החטופים. היו שם 132, ספרתי את זה אולי 100 פעמים. הם אמרו לי שכ-70% חיים, 30% מתים. שבתמונות האלה אתה לא רואה את אפרת. אני רואה את אפרת. בתמונות האלה? אני רואה את אפרת, הוא גם הראה לי את אפרת במחשב שלו, כאחת מהשבויות. הם אומרים לך שהיא חטופה. והוא אומר, הנה אפרת פה, אני יודע אצל מי, אני יודע מי השומרת עליה, והיא פה ואל תדאג. אני שמח שסוף סוף יש לי איזו עדות שאפרת חיה. אמרתי לו, אבל יש לי גם בת פה, כנראה, חשבתי. אז הוא אומר, כן, קוראים לה מורן, ואני יודע איפה היא נמצאת. גם עליה הוא אמר שהיא חטופה. כן.
אז מגיע 22 לנובמבר. זה התאריך לידה של אפרת. ואני אומר לו, אתה מוכן לתת לי לטלפן לה, להגיד לה מזל טוב? הוא אומר, אסור לי לתת לך לטלפן, אבל אם אתה רוצה, אני אשלח וואטסאפ. אני יודע מי שומר עליה. אז הוא אומר, מה אתה רוצה לכתוב לה? אז ברוב טמטומי, או תקוותיי, שאני אוכל להעביר לה מילה, אמרתי לו, Happy birthday, love you. אחרת אני שואל אותו, נו, שלחת? הוא אומר, איזה שאלה. והיא ענתה, אז הוא אומר, בוא'נה, היא אוהבת אותך, מה זה, איזה אהבה, חיבוקים, נשיקים. כלב. ואז מגיע 29 לדצמבר, יום הולדת של מורן. אני אומר לו, אתה מוכן לשלוח גם למורן? הוא אומר, ברצון רב, אני יודע שהיא פה. שלחתי גם למורן, Happy birthday, love you. לבת שלך. כן. ואז כחודש אחרי זה, הוא אומר לי, תשמע 5 דקות חדשות בערב, ואני לוקח את הרדיו כי המזל"ט זה מסוכן. צריכים אותו כמעין תעמולה, וכשאתה שומע... ואז החדשות נפתחות, שבוועדת בדיקה של חיל האוויר בדקה את עניין מותה של אפרת כץ מניר עוז, ואז חרב עליי עולמי. הבנתי שהוא שיקר אותי, וזרקתי עליו את הרדיו, את הטרנזיסטור, ואמרתי לו, חתיכת שקרן, למה אין את הכזב? אני אומר לו, למה אתה משקר? זרקת עליו את המקלט? זה היה טרנזיסטור קטן כזה, זרקתי את זה עליו, ואמרתי לו, למה אתה משקר אותי? למה אתה משקר אותי? אתה הרי לא כתבת לה וואטסאפ, והיא לא ענתה לך, וכל דבר, וכנראה גם שיקרת אותי על מורן, ככה אני אומר לו, והוא לא אמר לי מילה. ואז החלטתי שמורן מתה, עם נועם ורוני הבנות שלה, נכדותיי היקרות. תמרי וג'וני שנרצחו, תמר סימנטוב. סימנטוב שנרצחו, זה הבית שלהם, הבית של מורן פה, יש רק מדרכה בין שני הבתים האלה. אמרתי, אם הוא שיקר אותי, תמרי וילדיה וג'וני רצחו. אבל גדי, כשאתה אומר החלטתי שמורן מתה, אתה זוכר שזה היה לך ודאי? לא, לא היה ודאי בכלל. אמרתי, אני מעדיף להתאכזב לטובה, ולקבל פטיש על הראש. הידיעה הזאת ברדיו על אפרת, זה היה פטיש על הראש. זה היה פטיש גדול מאוד על הראש, כבד מאוד. כי זה, גם הוא שיקר אותי, גם אני לבד, גם אני לא יכול לנחם אותה, גם לא אמרתי לה שלום, גם... הכל לא. ואז, בחודש יוני בשנה שעברה, המחבלים מעבירים אותו לכאן, בלב המואסי, באזור שמוגדר הומניטרי, מוחזק חטוף ישראלי, משך 8 חודשים, מוסתר בין אלפי פליטים, סגור בתוך חושה, ישן על החול. האם ידעו בצהל שגדי מוזס נמצא כאן כשמטוסי חיל האוויר מפציצים שוב ושוב במואסי? הוא עצמו זוכר הכל. הוא היה כאן גם כשמוחמד דף מגיע לאחד המבנים במתחם הזה ומחוסל בתקיפה מן האוויר. השומר שלי, זה מסביר לי, אתה לא מבין דבר אחד באסלאם. אני מחויב להגן עליך לפני שאני מגן על עצמי. אבל שתדע לך, שאם הג'ש שלכם, הצבא שלכם, יבוא להציל אותך, קודם כל אנחנו יורים בך, ואחרי זה מגנים על עצמנו. ולא רצית שיבוא לשחרר אותך? לא רציתי. כי אמרתי, סבלתי כל כך הרבה, מה שיחזיר אותי בארון? אני אגיד לך, היממה האחרונה הייתה איומה. למה? אני אסביר לך, רק ב-12 הם אמרו לי, אתה משתחרר. מהר אני מספרים אותך, ותתגלח, ותלך להתקלח, אתה יוצא היום. לא האמנתי. עצמו לי את העיניים, לקחו את המשקפיים שלי, הדביקו להם פלסטר רחב, הדביקו לי את זה ככה. האוטו נסע קדימה, אחורה, הסתובב, ולבלבל אותי, כאילו שאני יודע איפה אני נמצא. אחרי שאנחנו גומרים להסתובב ככה, צילמו אותי פה, צילמו אותי שם, אמרו לי, תעשה ככה.
אמרתי לעצמי, אני לא עושה להם תמונת ניצחון, שיתהפך העולם. אני לא עושה ככה. לא עושה וי. אז תעשה ככה. אמרתי, אני לא עושה לכם שום דבר ככה. צלמו מה שאתם רוצים, אני לא עושה לכם תנועות שאני מבסוט. למרות שאתה יודע שאולי אתה בישורת האחרונה, ולא כדאי להסתבך איתם. לא האמנתי. כל היום הזה לא האמנתי. אחרי הצילומים האלה, פתאום עוצרים את האוטו, אני יורד, בית קברות. אתה בבית קברות. אני בבית קברות, מעמידים אותי מול בור פתוח, שני החמושים עומדים משני הצדדים מולי, בצדי הבור, עם הנשקים אליי. ראית אותם עם נשק. עומדים ככה עם הנשק, שני קלאצ'ים, אקדחים פה, אני עומד מול בור פתוח, אף מילה, שקט מוחלט, ואני רואה את הבור, על מה חושבים באותו רגע? על מה חושבים? על פרידה מכולם. אני אומר, תגיד שלום לילדיך, תיפרד מכל העולם, זה הסוף שלך. מה אתה יכול לחשוב מול בור פתוח שכיתת יורים לפניך? ואז פתאום הם מתחילים לשאול אותי, תגיד, נכון שהאוכל של הג'יהאד היה אוכל טוב? אמרתי להם, מה זה טוב? פנטסטי. לא אכלתי אורז כזה בחיים. ונכון שהתייחסו לך יפה? אמרתי להם, מאוד יפה. הם מצלמים? הכל מוסרט, מצולם. אני לא יודע אם אני יכול להעביר לך את התחושה של הפחד, של הבעתה. כולי רועד. הייתי כל כך מפועל מול הבור הזה. ואז הם אומרים, טוב, תעלה לאוטו, ניסע. עליתי לאוטו וכאילו שהגוף שלי התרוקן. היה 9:30 בערב, ואמרו לי, מישהו רוצה לדבר איתך. ככה. מישהו רוצה לדבר איתך. הייתי כולי בדאון, ממש היה יום מנורא. מה כבר יכולים לדבר איתי? שכמה היה לי טוב וכמה נהניתי מכל הזמן הזה? ואז אני יוצא ואני רואה את ארבל. החיבוק הזה שאתה מחבק אותה כשהם מצלמים, זה באמת היה המפגש הראשון? הראו לכם את זה למחרת בבוקר, אבל זה קרה בערב. זה היה חיבוק של אבא וסבא ומה שאת רק רוצה. זה החיבוק שבעיקר הבנת שהיא צריכה אותך, שהיא זקוקה לך. זה היה רגע מכונן, מכיוון שהייתי לבד 481 יום. והסתבר לי שגם ארבל הייתה לבד 481 יום. אני מרגיש שאני עף מהבור הזה בבית הקברות, לחבק בשר מבשרנו. מכיר אותה מאפס, מכיר את האמא שלה מגיל אפס, מכיר את האבא שלה שהיה מנהל הגדה שלנו, יחי. ואני מכיר את סבא וסבתא שלה, ותיקי נירוז, פתאום אני רואה אותה. זוכר מה הדבר הראשון שהיא אמרה לך? מה שהיא אמרה לי, היא אמרה, הייתי לבד, אתה לא עוזב אותי יותר. וואו. אני לא אשאל אותך על מה שהיא סיפרה, אבל היה לך חשוב לדבר, לפרוק? מאוד, מאוד. בעיקר אמרה לי, היה לי מאוד קשה. ואז הלכתי לבני העוולה האלה, ואמרתי להם, אני רוצה לישון עם ארבל באותו מקום. אז הם אמרו לי, לא, אתה לא תישן איתה. אסור אצלנו, על פי הדת. אז עלה לי הרעיון, אמרתי לו, בוא נשים מזרון פה, אני, ומזרון פה, היא, והשולחן יהיה בינינו, זה מתאים לך? הייתי פה. הצלחתם לישון בלילה? אז לישון ואיזה בטיח. מעירים אותנו ב5:30, מעירים אותנו, לא ישנו, אבל אומרים קומו.
הרעש היה מחריש אוזניים. כל מה שראיתם בטלוויזיה זה כלום מכלום. כל הזמן דחפו את האוטו שלנו, האוטו התנדנד, כי כשהם שמרו פה, דחפו מפה, כשהם עברו לצד זה, והאוטו ככה. וארבל אומרת לי כל הזמן, גדי כואבת לי הבטן, גדי אני פוחדת, גדי כואבת לי הבטן, מה אני יכולה לעשות? ואני פה את הסר לא עומד, צריך להרגיע אותה, ואני אומר לה, יהיה בסדר, אנחנו בדרך לחופש, אבל אני לא מאמין שאנחנו בדרך לחופש. לא מאמין? לא. לא. איך אני יכול להאמין שיש אלפים של אנשים וצורכים עלינו, והייתי בטוח שאנחנו הולכים לאיזו זירה שיקראו אותנו שם לגזרים. אנחנו עושים עכשיו הפסקה קצרה, רק נעדכן אתכם שלפני קצת יותר מ-20 דקות התחילה ישיבת הממשלה, כשעל סדר היום ההדחה של ראש השב"כ. רונן בר הוזמן, בחר לא להגיע לישיבה, אבל הוא מפרסם בדקות האלה הודעה יוצאת דופן בחריפות שלה, עם כמה ציטוטים שכדאי לשמוע. אומר רונן בר שהטענות נגדו, שלכאורה מצדיקות את ההדחה, אינן אלא מסווה למניעים אחרים לגמרי, זרים ופסולים מיסודם, שנועדו לשבש את יכולתו של השב"כ למלא את תפקידו בממלכתיות על פי חוק ולמען אזרחי ישראל, ולא לטובת אינטרסים אישיים, ובכך למנוע את חקר האמת, גם ביחס לאירועים שהובילו לטבח, וגם ביחס לפרשיות חמורות, אותן חוקר השב"כ כעת, מן הסתם התייחסות לקטר גייט. ושימו לב למה שאומר רונן בר ביחס למגעים לעסקת חטופים, מבלי להיכנס לעובי הקורה. אציין שעסקת שחרור החטופים שמומשה לאחרונה, באה לעולם נוכח פעילות ייחודית שהובלה באופן אישי על ידי בידיעת ראש הממשלה, הושגה על בי היעדים שהוצבו על ידי ראש הממשלה, הובאה על ידי ראש הממשלה לאישור הממשלה, ועל רקע זה, כך אומר רונן בר, אין בסיס לטענה בדבר חוסר האמון לכאורה, וזאת למעט עם הכוונה האמיתית, שככל הנראה כשלתי בהבנתה, הייתה לקיים משא ומתן מבלי להגיע לעסקה. ועוד אומר רונן בר באשר לטענות נגדו על הכשל ב7 באוקטובר, גם ביחס לסוגיה זו, אין מדובר בחוסר אמון, אלא בתפיסה זרה של נאמנות אישית במקום נאמנות לציבור, ולא פחות חשוב מזה, הפסקה שבה חותם רונן בר את ההודעה שהוא מפרסם בדקות האלה, ומתייחסת להדחה עצמה. השב"כ ככלל ואני כעומד בראשו נפעל למימוש תפקידי השירות בהתאם לחוק, ועל פי החלטות המוסדות המשפטיים המוסמכים, כפי שראוי שיתקיים במדינת חוק. אין בכוונתי לסטות מכך ולו בפסיק את המענה המלא והמפורט לטענות שעולות מהצעת ההחלטה, אתן בהתאם להחלטות הגורמים המשפטיים המוסמכים. אומר רונן בר, אני אפעל לפי החוק, לא לפי החלטות של גוף כזה או אחר. זאת ההודעה הדרמטית שמוציא בדקות האלה ראש השב"כ. ישיבת הממשלה נמשכת, שם מתכוונים להחליט על הדחתו של רונן בר. אנחנו ממשיכים לעקוב. עכשיו, הפסקה קצרצרה, דקה אחת, וחוזרים לחלק האחרון של הסרט על שורד השבי גדי מוזס. ואנחנו מתמרנים הערב בין הדרמה בירושלים והממשלה שמכונסת כדי להדיח את ראש השב"כ, ההודעה הדרמטית שזה עתה פרסם. ראש השב"כ לשעבר יורם כהן יהיה איתנו עוד מעט באולפן עובדה. עכשיו, לחלק האחרון של הסרט על גדי מוזס. עכשיו הוא שם, בח'אן יונס, ברגעים הבלתי נתפסים שם, כשהוא וארבל יהוד בדרך הביתה. בשעת צהריים של אותו יום חמישי בסוף ינואר, הם מגיעים למקום שבו אמור להיערך טקס השחרור. ידעתם שאתם מחוץ לבית של סינואר? אמרו לכם? ידענו, אמרו לנו. זה היה בשבילם כאילו עוד ניצחון. זה היה אירוע שונה מכל טקסי השחרור המעוותים שראינו לפני ואחרי. דבר כזה אנחנו עד עכשיו לא ראינו בכל פעימות השחרור. אף אחד מהחטופים או החטופות לא נאלצו לעבור אירוע כזה. בשידור החי מעזה יכולנו לראות את ההמון המשולהב סוגר עליהם, אבל אין תמונה שיכולה להמחיש באמת את מה שעבר שם עליו ועליה. ואז פותחים את הדלת ואומרים לה, תעלי, בואי. ואני חשבתי שאני יוצא מדעתי, אמרתי לו, לאן אתה לוקח אותה? לא ראיתי כלום, ראיתי רק המון, שמעתי את הצעקות שפתחו את הדלת. אז הוא אומר, אם אתה אוסקוד ואוקוד, סתום את הפה ושב שם.
אני יכול לעשות, לקחו אותה. פחדתי פחד מוות שנתנו אותה להמונים. וואו. ואילנה, אני אומר לך, זה פחד אטומי. זוהר בלמו עוברת שם בתוך ההמון. כן. תמונות שמאוד קשה לצפות בהן. זה ממש דרך ייסורים, ממש ויה דולורוזה. ארבל כבר עושה את דרכה בתוך הקהל שמשתולל, וגדי עדיין ברכב. אין לו מושג לאן לקחו אותה ומה עומד לקרות. זה לקח כמעט שעה. ואז הוא יוצא מהרכב, גבר בן 80, אחרי 1 שנה ו3 חודשים, לבד, בשבי, בעזה. אז הוא פותח את הדלת ואני שומע את הצרחות, אללהו אכבר ואללהו אכבר. אני יורד, והוא אומר לי, טל. אמרתי, מספיק אבן אחת שיזרקו עליי ואני גמור. ואמרתי, זה אכלו את ארבל, ועכשיו אכלו אותי. שומעים אותם קוראים לך חד. לא שמעת את זה. הייתי מתוח, תראה איזה... הייתי ככה, רואים על הפרצוף שלי שאני היסטרי. לא נכון. לא רואים היסטרי, מה פתאום? אני מפרש את הפרצופים שלי. לא רואים היסטרי, להפך. לא יודע, הייתי מבוהל, מפוחד. זאת התמונה שתיזכר. יש לך פה את החצי חיוך הזה, ואתה הולך זקוף, ואתה מוקף ברעולי פנים של הג'יהאד האסלאמי. אני הייתי בטוח שזה ייגמר לא טוב. כי התחושה הייתה שפה אתה כאילו אומר להם... ניצחתי. כן. אז הבחורה מהצלב האדום נותנת לי יד, אני אחות מרי, ותירגע. מה זה נרגעתי? והלכנו עוד כמה מטרים והם העלו אותי לאוטו, ואז היה הרגע הראשון שחשבתי שהחיינו. כשאתה בתוך הרכב של הצלב האדום. בדיוק. היא אומרת לי, אתה בידיים טובות, ואם כואב לך משהו תגיד לי. אמרתי, אלוהים אדירים, העיקר תוציא אותי מפה. לא צריך ממך כלום, רק שירותי הובלה. רק להגיע. כן, יש דיווח עכשיו שמגיע משם, מח'אן יונס, עזה, שגם גדי נמצא כבר על הרכב של הצלב האדום. הנה הוא, במפגש הראשון עם כוחותינו. אלה תמונות שלא שודרו עד עכשיו. תסתכלו על הפנים שלו, כשפסיכולוגית במדי צהל אומרת לו את המילים שלא ישכח. הקצינה אומרת, תשמע, התוכנית להיום היא שתיפגש עם כל המשפחה שלך בבסיס ברעים, ואחרי זה תצוס לאיכילוב. אמרתי, מה כל המשפחה? גם מורן? אז היא אומרת, איזו שאלה, למה מורן לא? ואז הבנתי שזה היה הפעם הראשונה שהבנתי שהיא חיה, ולא איבדתי לא אותה ולא את הבנות. בוא תשב מאמי. שלום. יובקה נכדתי. הכל בסדר. הכל בסדר. תוריד את התמונה. ברוך שפטרנו מעונשו. הוא בא אלינו סוף שבוע, עשינו ביחד טקס שקילפנו את כל המדבקות האלה וכל התמונות. היה לי שלט מעל המיטה של סבא. נכון, ואז באת והורדנו ביחד.
תליתי כל יום, לילה טוב, בוקר טוב. אצלנו היה נוהג אחר, שבעדים של המקלחת, כל פעם נכד אחר בכל מקלחת היה רושם סבוש, מתגעגעים, סבוש. המתנה הכי גדולה שקיבלתי זה שחגי אמר, עד שסבא לא חוזר, אנחנו לא חוגגים את הבר מצווה. הוא פשוט אמר, אני רוצה את סבא איתי. זה היה הדדי, אין מה לעשות. פסיכולוג? אני? צריך? לא. לא רצית? לא. הציעו? בטח. אמרת לא? בא לנה פסיכולוגית פעם בשבוע, ומהאוסית של המועצה בא לנה. אתה אומר לה, אתה רוצה לשבת, תשבי. שבי, נדבר, מה שאת רוצה, אני לא מבין בשביל מה באת, אז היא צוחקת. אנחנו ממשיכים לדבר, ומה אתה אומר, לבוא בשבוע הבא, תבוא למה. ואתה לא פוחד שזה פתאום יגיע מאיזשהו מקום? הם כל הזמן מזהירים אותי מזה, אבל אני חושב שאם אני אהיה עסוק בדברים חיוביים, אז אני לא פוחד. חבר'ה, קניתם כרטיסי ישיבה, לא צריכים לעמוד. זה יין של יקב נירוז. אמרתי, אם גדי חוזר וכבר ביום הראשון הוא אומר לנו, יאללה, תביאו איזה כוסית לשתות, לא איבדנו את גדי. במסוק הוא גמר לי. היי נירוז. היי נירוז, לחייך אבא. ואלה שאנחנו מקווים שיחזרו, כולם. כל החטופים שחייבים לחזור מהר. עד האחרון. עד האחרון. תגידו, כמה הופתעתם מהמשפט הזה של גדי, המשפט הראשון שהוא אמר, שאעשה ככל יכולתי לשקם את נירוז? זה היה מטורף, אבל היה לי ברור כל הזמן שזה מה שאבא רוצה. אנחנו נתגבר על זה. תזכרי מה אבא אומר לך. כל הדגלים האלה לא היו כשעזבת. זה הכי כואב לי. הדגל השחור והתמונות. והתמונה של אפרת. ולמרות שידעת לראות את זה ככה פתאום. תשמעי, כמה שאתה שלם עם הסיטואציה, ואתה מבין שאפרת לא תחזור, אני עוד לא מבין את הכל. כי אני עוד לא חזרתי הביתה. אני לא יודע מה זה לחזור הביתה. שאיננה. בלעדיה. "20 שנה הייתם ביחד. 20 שנה בדיוק. באהבה גדולה. כן. זה היה סוג של קשר שהוא אחרי הקשרים של ילדים וחינוך וגידול. סוג של קשר שזה נותן לזו וזו לזה, וזה בסך הכל... בשלב בחיים שאפשר להיות רק בזה. רק לתת וכמובן לקבל. זה האובדן שלי. החלטתי לשנס מותניים, להפשיל שרוולים. לחברים שלו הוא כתב את המכתב הזה לפני כמה ימים בכתב יד, וגם לעצמו. אני מצטרף לכל אלו שלא איבדו את ביטחונם ביכולתנו לגרש את החושך ולראות את האור. אז קדימה לעבודה. אתה מבין שהפכת להיות זקן השבט? אני מבין שאני הקשיש היחידי ששרד וחזר בחיים. אני מבין, אבל אני מבין טוב מאוד איזה סבל ואיזה עינויים עוברים כל האנשים שהיו שם,
ושוחררו אנשים שמתו שם ואנשים שעדיין שם. אני מרגיש שההנהגה שלנו לא יורדת לעומק העניין. אם אני שומע את סטרוק, שאומרת, לא מוכרחים להחזיר את כולם, חשוב קודם כל לחסל את החמאס. היא לא מבינה מה זה, היא לא מבינה מה זה. מה היא לא מבינה, קדי? היא לא מבינה שבני אנוש, יהודים, ישראלים, אזרחים שמחר הם מסוגלים לנפוח את נשמתם, כי אין להם תרופות, כי הם פצועים ויש זיהום, הם צריכים להיות חופשיים. והוא מתעקש להיות בפרטים עכשיו. בדיוק הגיע מן המפגש עם הקצינים הבכירים שהציגו לחברי ניר עוז את תחקיר הטבח בקיבוץ. תשמעי, לא חדשו כלום. לא יודעים שהיה חרמון. אז הם מודים בהכל, היה סליחה. נכשלנו. הם בכלל לא קראו את המפה. התכוננו ל6 פרצות, היה 41 פרצות בגדר. התכוננתי לפה. מאוד לא. לפחות הם לוקחים אחריות. ברגע מדיניות לא עשה את זה. 100%. ראש הממשלה מה? הוא רוצה לשמוע אותנו? הוא רוצה להבין מה אנחנו מרגישים? הוא רוצה להבין איזה תחושות בגידה יש לנו שהמדינה הפקירה אותנו להנחותינו? ש66 חברי ניר עוז מתו. אז סתם. על מה הם מתו? זלמן וחיים וקופר ויורם ואיציק וירמי ושיפרה. מה זה? סליחה שאני מתלהב, כואב לי מאוד. הקפיץ שנדרך אצלו משתחרר עכשיו. אני חושב שראש הממשלה הזה סימן אותנו כאנשים שהוא לא רואה. נשיא המדינה התקשר אליי לבית חולים. הוא מצא לנכון להרים לי טלפון ולהגיד לי, אני מברך אותך. שגריר גרמניה בישראל בא לי לבית חולים ואמר לי, בעברית צחה, אני מברך אותך ואנחנו דאגנו לך. אף נציג רשמי של כל הרשעים האלה לא אמר ברוך בואך. אני מאמין בדמוקרטיה, אני חושב שזה בסדר, אני מבין שהוא נבחר, אבל ככה להתייחס לכל מה שקרה פה? שירדן צריך להזמין אותך? אף אחד לא צריך להזמין אותך, אתה צריך להיות ראשון פה. לראות מה קרה לנו. לראות איך אפשר לעודד אותנו. לראות איך אפשר לעזור לנו. מכל העולם אנשים פונים ורוצים לעזור לנו. אולי גם הממשלה שלנו רוצה לעזור לנו? כל אחד לפעמים שורק בחושך, זה נעים, זה תמיד לשרוק בחושך. אני מאמין שיש עתיד. גם אני. בניית ניר עוז חייבת להתקיים. אין אופציה אחרת. צריך להתחיל לעבוד כדי שתעמוד נקודת פאר שהייתה לפני 7 לאוקטובר. האנשים כבר יבואו. את תראי איך שניר עוז תהיה יותר יפה ממה שהיא הייתה. שום דבר באמת. הוא יחזור, זה כל כך ברור, ויבנה ויחיה, ואולי גם יזכיר לכל מי שאיבד לרגע את הדרך, לכל מי שהותש ומיואש, שיש עוד נתיב לפלס בדרך חזרה לעצמנו. תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. גדי חוזר לניר עוז. תודה ליהודית ויינברגר שעשתה איתי את הכתבה הזאת, גם לנעמה פרי, תודה להילה יצחקי ולגיל זינגר,
מיד באולפן עובדה נהיה עם ההודעה הדרמטית של ראש השב"כ, ואיתך יורם כהן לשעבר ראש השב"כ. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שאלה קצרה, הישיבה של הממשלה נמשכת כדי להדיח את רונן בר, והוא קובע, זה הליך למראית עין, שתוצאתו נקבעה מראש. הוא אומר שבעצם כל ההליך הזה נעשה כדי לחבל בחקירה שהשב"כ עוסק בה. מה אתה חושב על מה שקורה פה הערב? ראשית, אני רוצה להגיב על הכתבה. אני חושב שזו כתבה מדהימה. גדי איש מדהים, מעורר השראה, גיבור, ישראל היפה. לצערי, אני לא יכול להגיד על אותו דבר, על האנשים שמנהלים כרגע את הממשלה. ההחלטה שמובאת היום לממשלה, שכאילו ראש השב"כ, על פי המכתב, על פי המחליטים, מה שנקרא, כתב המחליטים, מצוין כאילו ראש הממשלה איבד גם אמון מקצועי וגם אמון אישי. על אישי אפשר לדבר, מקצועי אני חושב זה שקר. אין פה שום דבר מקצועי, שום היבט מקצועי, לא בהיבט הסיכול, לא בהיבט הטיפול, לא בהיבט המלחמה, לא בהישגים שהארגון ועובדיו עשו. ולכן אני חושב שזה מעשה גם תקדימי, אבל אני יכול להגיד אפילו מעשה פסול, שאני מצר על כך שהשרים לוקחים חלק בו, חלקם אפילו לא מכירים לא את הפעילות של השב"כ, ולא גם את הפעילות של ראש השב"כ, אבל הם עושים משהו שראש הממשלה מבקש מהם, בשביל לשמור על האינטרסים הפוליטיים, המגזריים, שכל מפלגה הנמצאת בקואליציה. יותר ברור וחד מזה יהיה אפשר, ואנחנו נדבר קצת יותר לעומק על מה שקורה הערב ועל העתיד של האירוע הזה. יורם כהן, אתה נשאר איתנו. הפסקה קצרה, כבר חוזרים עם אולפן עובדה. ואנחנו באולפן עובדה לקראת סיום, נהיה עם גדי מוזס שמצטרף אלינו לשיחה קצרה בצל האירועים, אבל אנחנו עכשיו עם הדרמה שמתחוללת הערב בירושלים. הממשלה עדיין מכונסת כדי לדון בהדחה של רונן בר, וראש השב"כ מפרסם הודעה דרמטית ארוכה. אנחנו עם ראש השב"כ לשעבר יורם כהן, שלום. ערב טוב. אומר רונן בר בהודעה הזאת שלו בין היתר, שההליך הזה בעצם נועד לשרת אינטרסים אישיים ולמנוע את חקר האמת, גם ביחס לפרשיות חמורות שאותן חוקר השב"כ כעת. גם אתה חושב שראש הממשלה בנימין נתניהו, שאתה מכיר אותו היטב, פועל פה ממניעים אישיים? קודם כל אני חושב כמוהו בדיוק. אני חושב שראש הממשלה בתחילת הדרך, או בשנים האחרונות, עשה לו מעט שגיאות אסטרטגיות במדינת ישראל, כמו ההכלה מול החמאס, כמו לשלם כסף, או לאפשר לשלם כסף לחמאס, כמו לאחר שראש השב"כ נדב ארגמן, הציג בפניו שהכסף הולך לחמאס להתעצמות והייתה התעלמות, כמו לאחר המלצות של ראשי השב"כ, גם רונן וגם נדב, לתקוף את ראשי החמאס, ועוד כהנה וכהנה דברים שהם התבררו כטעויות אסטרטגיות. וגם ההתעסקות עם הקטרים בנושא של המשא ומתן, שזה תקלה אסטרטגית שמשפיעה. אבל הליך כזה, כמו שמתבצע, שהוא חסר תקדים, אין לו שום היבט מקצועי. אני לא חושב, וגם רונן כותב את זה, שמעולם ראש הממשלה לא העיר לו על שום דבר מקצועי שהשירות לא מתפקד נכון. אני לא מכיר בהיסטוריה שהשירות פועל בניגוד להנחיות ממשלה, שלא מדווח טוב לממשלה. הוא מדבר שיש פה חוסר אמון שהביא להדחה, הוא מדבר על כך שהשב"כ לא הבין את הכפיפות של השירות ושל ראשו לדרג המדיני. ראש הממשלה פה מתכוון לא לכפיפות מקצועית, כי כפיפות תמיד קיימת, דיסקרטיות תמיד קיימת, ממלכתיות גם קיימת. הוא מתכוון לנאמנות אישית. ונאמנות אישית לא קיימת בשירות. אנחנו נאמנים לממלכה, למדינה ולחוקיה. וגם אתה חושב שנתניהו בעצם פעל להדחת רונן בר בגלל, וראש השב"כ רומז לזה, בגלל החקירה בנושא קטר? אני חושב שההתחלה של הרצון להדיח גם את הרמטכ"ל וגם את ראש השב"כ נבעה מזה שכל האשמה של הכישלון של 7 באוקטובר ייפול לכתפיהם. והצד של המדיניות, שראש הממשלה יש לו חלק דרמטי בזה, גם לא ייחקר וגם יישכח מהציבור. צד שני, נכשל רונן בר ב7 באוקטובר, לקח אחריות, לא צריך לממש אותה? הוא יממש, כבר אני אגיע לזה. אוקיי. אבל ברגע שהם לקחו אחריות ואמרו, אנחנו נסיים את תפקידנו לא במועד, זה ברור שהם יקחו את האחריות, אבל נכנסנו למלחמה והם היו צריכים לעשות את הדבר החשוב. אוקיי. גם לנצח במלחמה ככל הניתן וגם להחזיר מה יותר מהר את החטופים. בשלב מסוים התחילה החקירה של הדלף. וכבר אז ראש הממשלה יצא בסרטון מדהים, מוזר,
וגם חסר תקדים, שבו הוא מאשים את הרמטכ"ל וראש הממשלה בקונספירציה שזאת החזית השמינית. החזית השמינית. זה עוד בפרשה הראשונה שנחשד אלי פלדשטיין בזה שהדליף לביב. שגם זה דבר מטורף. אבל עכשיו יש חקירה אחרת. ועכשיו יש חקירה אחרת. על האפשרות שקטר שלחה זרועות לתוך לשכת ראש הממשלה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, החקירה הזאת תתחלף ראש שב"כ, יבוא ראש שב"כ אחר, ינהל את החקירה הזאת. זה לא אותו דבר. למה? קודם כל בוא נדבר על המשמעות של החקירה. אם אכן, וכרגע זה ככה מסתמן, הקטרים הצליחו, באמצעות גורם מתווך, אבל הצליחו, לרכוש, במרכאות, כן? גורם בלשכת ראש הממשלה, בתפקיד בכיר, שחשוף למידע, שחשוף לביקור ראש הממשלה, לדעותיו, להחלטות, שאגב, כל אלה אסור היה לו, ומישהו בלשכת ראש הממשלה, על אף שהוא לא קיבל התאמה ביטחונית, אפשר לו את זה. נכון. ולזה כמעט אף אחד לא מדבר. על זה אין מחלוקת, וגם אין מחלוקת שהוא קיבל כסף ממידלמן, שקיבל את הכסף מהלוביסט הקטרי. אבל איש כזה שעובד, לא משנה מי הוא, שקשור למדינה אחרת, בזמן מלחמה, במקרה הזה מדינה עוינת את ישראל, ותומכת בחמאס, זה דבר איום ונורא, פסול, וצריך לראות עד איפה הגיע השפעתו או נזקו. זה כרגע רק נחקר. נכון, צריך לבדוק עד כמה הגיע הנזקים שהוא עשה, ולאיזה עומק, והאם הוא לבד. את זה צריך לחקור. עכשיו, לשאלתך, ברגע שהבהילות זה בשביל להפסיק את החקירה. אם ראש השב"כ יפסיק היום או מחר או עוד חודש, לא משנה את התפקיד, והחקירה לא תסתיים, כל בן אדם, לא משנה מי, שיתמנה לתפקיד, ויבוא תחת האימה הזאת, שאפשר לפטר אותך בצ'יק, ללא כל הסברים, ללא כל טיעונים, ללא כל מסמכים, ללא שימוע, ללא הזרה מראש, כל הדברים האלה, זה מה שראש הממשלה עושה. אבל ימונה ראש שב"כ חדש שיפסיק את החקירה הזאת? ההרתעה הזאת תשפיע. איך? גם, כי היא משפיעה על רוח האנשים, היא עלולה להשפיע גם על אנשים במשטרה. זה דברים שראית היא עלולה להשפיע גם אפילו על פרקליטות. היא עלולה להשפיע על כל האנשים. ההרתעה הזאת, של לפגוע באנשים שהם אנשי חוק, שעובדים עשרות שנים, שמסכנים את חייהם עשרות פעמים ואלפי פעמים, ומצילים רבים מבני ישראל ומעם ישראל, יהודים ושאינם יהודים, כן? וראש הממשלה מתנהג אליהם מתחילת הדרך, בביקורת גלויה, בבוז, על אף מה שהוא כתב היום, שהוא קורא להם קונספירטיביים, הוא קורא להם פקידים, הוא קורא להם רפואים, רפוסים. דיפ סטייט אין לנו, הלוואי בכל מדינה יהיה דיפ סטייט כמו שיש פה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה שהולכת יותר לעומק של העניין הקטרי. אומר רוני אלשיך, שהיה מפכ"ל המשטרה, היה סגנך כשהיית ראש השירות, אומר שהוא הולך לסוגיה אחרת בעניין הקטרי. הוא שואל, והלך ושאל, בכירים במערכת הביטחון ובקבינט, הלך אחד, סיפר לי על זה הבוקר ברדיו, למה קטר מתווכת בנושא החטופים? עכשיו, אני רוצה להבין, מה האינסיnuaציה פה? הרי קטר הוכיחה את עצמה כמתווך אפקטיבי, למה לא? קודם כל בגלל שהם מימנו, בסופו של דבר, אנחנו לא יודעים על כל המימון. אנחנו מדברים כל הזמן מה אנחנו השארנו להם המזומנים שעברו, אבל כנראה היה העברה של כספים לא דרכנו. הם מימנו את החמאס, חלק נכבד מהכסף הזה הלך להתעצמות הצבאית שתקפה אותנו ב7 באוקטובר. קודם כל, הזכרתי את זה. על זה נדב ארגמן הביא חומר בזמן אמת, הציג לראש הממשלה ולקבינט, שהכסף הולך להתעצמות צבאית, והדרג המדיני לא עשה כלום, המשיך בתהליך הזה. אז זה לפני 7 באוקטובר. 7 באוקטובר. 2, כבר חטפנו את מה שחטפנו. אז צריך לחשוב מי הגורם שאיתו ניתן לו להוביל. עד היום רוב המקרים הובילו את זה המצרים. שלהם יש גם חשבון עם החמאס, יש להם חשבון גם עם אחים המוסלמים, ויש להם אינטרס בגלל נושא הגבול המשותף. הקטרים הם הגורם שיש להם עניין להשאיר את החמאס בשלטון בעזה. אנחנו מכריזים שאנחנו רוצים למוטט אותם מדינית ולפגוע בהם צבאית, ואנחנו בידינו משאירים אותם גם בניהול משא ומתן, גם בזה שהם ישמרו עליהם ביום שאחרי, וגם מקשים עלינו והם מקבלים נקודות על זה שהם עושים לנו משא ומתן. אני תוהה, אני מנסה להבין את המוזיקה. אני חושב שהיה... אתה חושב שהבחירה בקטר כמתווכת אומרת דרשני, גם על רקע מה שמתברר עכשיו בקטר גיי? אני טענתי גם באולפן הזה ימים או שבועות אחרי תחילת המלחמה, שצריך לא לקחת את קטר. אבל זה מחלוקת לשם שמיים. היו אנשים שחשבו אחרת. נכון, גם במוסד. ברור, אבל האסטרטגיה פה הייתה מוטעת. זה לא שלא הייתה לנו אלטרנטיבה, הייתה לנו אלטרנטיבה. ב' יש כאלה אומרים שיכול להיות שהעובדה שאנחנו במרכאות, גורמים מסוימים, מגינים על קטר, ואולי אפילו עכשיו מתברר שאנשים אצלנו מרכזיים, זה לא אנשים שעושים איתם עסקים. אנשים בלב ליבו של קבלת ההחלטות בממשלת ישראל. כמה אנשים נמצאים באקווריום של ראש הממשלה? 5, 10?
האנשים האלה מקבלים שכר מהקטרים? לאן הגענו? אתה חושב שזה קצה הקרחון? אתה חושב שזה קצה הקרחון, שאנחנו עוד לא יודעים הכל? אני חושב שאנחנו לא, בוודאות אנחנו לא יודעים הכל. אני חושב שיש עוד אנשים מעורבים, וגם זה אני לא יודע, אבל אחד הדברים המפתיעים אותי בשיח הזה שלנו, שדווקא אנשים בימין, דווקא אנשים בקואליציה, דווקא אנשים שתומכים בנתניהו, רואים את ההחלטות של ראש הממשלה בנושא ביטחון. בואו נעזוב כרגע דמוקרטיה. בנושא ביטחון. כשל אחרי כשל אחרי כשל. התנהלות עם מלא שגיאות. יכול להיות ששגיאות חלקם נגיד תמימות, נגיד. אבל כשלים כאלה דרמטיים, בעיניים פקוחות, ואף אחד לא שואל שאלה איך הדבר הזה מתנהל. למה זה מתנהל? למה הוא תוקף את הרמטכ"ל? למה הוא תוקף את ראש השב"כ? למה הוא תוקף את האנשים שעובדים? אני אשאל אותך שאלה ישירה. למה הדברים האלו מתרחשים בצורה כל כך קיצונית? לדעתי, יש בעיה עם ראש הממשלה, עד כדי בעיה של כשירות שלו בתפקיד. חד משמעי, אני אומר את זה. לצערי, אני... אתה חושב שזה לא יהיה מופרך שהיועצת המשפטית לממשלה תודיע שהיא מוציאה אותו לנבצרות? אני חושב שאם הוא יחליט החלטות שהן בניגוד להמלצות שלה, שהן יהיו החלטות דרמטיות. הוא כבר הולך להחליט הערב. אז אני מאוד, ויכול להיות שגם בית המשפט יגיד שזה לא חוקי, גם בגלל התהליך וגם בגלל שהוא בניגוד עניינים, שני דברים, גם בגלל התהליך הלא תקין. ואז רונן בר צריך להגיד, שרוצים לפטר עובד מדינה, בכיר כזה, אבל מה אמור לעשות רונן בר? הממשלה תחליט להדיח אותו ויגיד, אני לא זז עד שבית משפט אומר אחרת? רונן בר, באם היועצת המשפטית תאשר את זה, אז הוא יצדיע וילך הביתה. ואם היא לא תאשר את זה, יכול להיות שהוא יישאר במקום. אני חושב, או שוב פעם, אני אמרתי את זה גם לפני שבועיים ושלושה. שזה משבר חוקתי. ברור. ראש הממשלה, גם שהוא כועס או לא משנה מה, היה צריך להזמין אותו ולתאם איתו ביחד מועד עזיבת התפקיד. זה יכול היה להיות עם החזרת השבויים, זה החטופים שלנו, זה יכול להיות מועד אחר, אבל ביחד זה היה הרבה יותר טוב, זה היה מונע את התהליך של היום, זה היה מונע את המשבר החוקתי, זה היה מונע את התערבות בג"ץ, זה היה מונע את המתח שהצטבר. האירועים האלה של פיטורי ראש השב"כ, ובקרוב, על פי הממשלה, עלולים להיות גם פיטורי היועצת המשפטית. ביום ראשון ידונו בזה. יוביל בהכרח למאבקים קשים בתוך החברה, לקרע יותר גדול, לשיסוי יותר גדול, ואני אומר לך, אילנה, לצערי הרב, זה יוביל לאלימות בתוך החברה הישראלית. וזה לא תהיה בעיה של ראש הממשלה נתניהו, זה תהיה בעיה של כל הממשלה, שהם יודעים שהדבר הזה הולך למקום הזה, והם כמו כבשים, שותקים, לא שואלים שאלות, לא מבררים, לא מבינים משמעויות, ורק בגלל אינטרסים שלטוניים, פוליטיים, כלכליים, כספיים, נדבקים לכיסא ולא מבינים לאן אנחנו הולכים בשיטה הזאת שראש הממשלה מוביל את כולנו. אני אומר את זה בצער. אתה מדבר דברים שלא... אני כמעט בוכה שאני אומר את הדבר הזה. שראש הממשלה לא עוצר בגלל העניין האישי שלו. בגלל אולי טעויות שהוא עשה, או בגלל ההיבטים של החקירות שלו. אבל אתה מכיר אותו, יורם כהן, אתה מונית על ידו, אתה עבדת איתו, אתה היית ביחסי אמון איתו. מה קרה לו? קרה, אני חושב שהקו פרשת המים, זה הנושא של החקירות והכתבי אישום. בעניין הזה אני חושב שהוא הלך, הוא קיבל החלטה שהוא לא מסוגל להתמודד עם הדבר הזה, לצערנו גם מה שאפילו הציע נשיא בית המשפט העליון, השופט ברק, להגיע לאיזה פשרה בעניין הזה. השופט עמית, בעצם למנות את חברי ועדת... לא, הוא הציע בזמנו, והיום הוא הציע פעם נוספת. אתה מדבר על עסקת הטיעון, סליחה. עסקת הטיעון. סליחה, כן. וגם זה, אני מבחינתי זה רלוונטי גם היום. אני גם אומר את זה גם בהקשר של ועדת חקירה ממלכתית. שמה? שאני מבחינתי, כן, אני יורם הקטן, אם הייתה אפשרות להקים ועדת חקירה ממלכתית, שאין לה מסקנות אישיות, אני בעד הדבר הזה. שראש הממשלה לא יהיה בלחץ שיחפשו אותו. העיקר שמה? העיקר שתהיה חקירה ותבדוק את התהליכים, ותיתן הצעות לממשלה איך להתנהל, ותיתן למערכת הביטחון, לשב"כ, לצה"ל, לכל הגורמים איך להתנהל, איך להימנע מאסון עתידי כזה פעם נוספת, מבלי להיכנס לנושא הפרסונלי. אפשר לעשות את זה. אני לא חושב שמחפשים את ראש הממשלה. ראש הממשלה, חלק מהדברים הגדולים, זה דברים שהוא הביא על עצמו. כולם פה ממלכתיים, אף אחד לא מחפש אותו, זה לא עניין הארגונים ממלכתיים. מה זה אף אחד לא מחפש אותו? אתה יודע שהוא בתחושה שהתקשורת נגדו. אנשים פוליטיים אולי מחפשים אותו. לא, שהפרקליטות נגדו, שהחקירות נגדו, שהאכיפה בררנית. אז האם יש מצב במדינת ישראל הדמוקרטית שהפרקליטות, בית המשפט, המשטרה, השב"כ, הצבא, התקשורת, כל העולם נגד איש אחד שקוראים לו ראש הממשלה בנימין נתניהו?
הוא קורא לנו, הוא קורא להרבה אנשים דיפ סטייט. הוא 16-17 שנה בשלטון. איזה דיפ סטייט ניהל פה משהו? תשמע, הוא למשל... מי הפריע לו לצאת למלחמה? מי הפריע לו במדיניות מול החמאס? מי הפריע לו לעשות את המלחמה כמו שהוא ניהל אותה? מי מפריע לו להפציץ בלבנון, לתקוף את איראן? מי מפריע לו באיזה נושא? באיזה נושא היועצת המשפטית לממשלה שמה לו מקלות בגלגלים? בלא מעט נושאים, היא תגיד בצדק. ביטחוניים? לא ביטחוניים. היא תגיד בצדק, הוא יגיד אחרת. אני רוצה לגעת איתך בהתבטאות של נדב ארגמן, שהחליף אותך בראשות השב"כ. בטח שמעת כמונו, שהוא נחקר היום במשטרה, בעקבות תלונה שאותו בנימין נתניהו הגיש נגדו על סחיטה באיומים, על דברים שאמר נדב ארגמן בראיון ליונית לוי כאן בחדשות 12, שאם הוא יגיע למסקנה שראש הממשלה פעל בניגוד לחוק, יאמר את כל מה שהוא יודע, והוא נמנע עד כה מלומר בגלל רגישות הקשר בין ראש הממשלה לראש השב"כ. מה יותר מטריד אותך? האמירה של נדב ארגמן, התלונה שהגיש נתניהו, או העובדה שהחליטו לחקור את נדב ארגמן במשטרה על זה? אני חושב שראש הממשלה עשה טעות, בזה שהוא עשה תלונת, נקרא לזה תלונת השתקה. צריך לשים את הדברים על השולחן. גם אם המשטרה חייבת לבדוק, אין לה ברירה, ראש הממשלה פונה אליהם, וכו'. הם יבדקו את זה. אני לא מוטרד מזה. אני לא חושב שיש בזה ממש, ולא יקרה שום דבר, זה קצת לא נעים. יכול להיות שנדב היה צריך להתייחס בסגנון אחר, יותר מתון, יותר מעודן בדברים. אני חושב שוב פעם, שהדברים שלו נובעים גם הוא, שהוא רואה שראש הממשלה מוביל אותנו למקומות שלא היינו בעבר. וגם הוא הזהיר מפני האפשרות שימונה ראש שב"כ. והוא אמר על משהו שהוא, אם ראש הממשלה יפעל באופן לא חוקי, הוא לא דיבר על זה שהוא לא מצא חן בעיניו מה שהוא עושה. הוא הוסיף שהוא לא מתהלך עם המצ'טה של האיומים, אבל אני רוצה לחזור, יורם כהן, לחרדה שלך לשני דברים לסיום. אתה חרד לעתידו של שירות הביטחון הכללי? חד משמעי. חד משמעי. אם ראש הממשלה, שרונן יסיים את תפקידו, כרגע לא משנה באיזה תאריך, לכשהוא יסיים את תפקידו במהלך השנה הקרובה או התקופה הקרובה, וימונה אחד מהסגנים, או אחד משני הסגנים הנוכחיים, או סגן שהיה בתפקיד קודם. ששניהם אנשים ראויים. שלושתם אנשים ראויים. אז אני חושב שאפשר להיות רגועים, שאנשים עשו את העבודה, וכמובן ראש הממשלה צריך לבחור אותם, לבדוק אותם, ולבחור את הבן אדם הכי מתאים לפי הבנתו, שיעשה את התפקוד וישקם. הארגון גם צריך שיקום על חלק מהדברים שלו. אם הוא יבחר בן אדם, שהוא לא מהסגנים, ואני לא רוצה להגיד, בתוך הארגון ומחוץ לארגון, אני חושב שיש בזה טעם לפגם, כי זה אומר משהו מאוד מאוד דרמטי, שעלול, אני לא אומר בוודאות, אנשים מצוינים, אבל זה עלול להוביל מצב, שיבוא בן אדם, שימונה, שירגיש מחויבות לראש הממשלה, הוא ייכנס לתפקיד מורתע, ראש הממשלה, בגלל הרבה דברים שצפויים לנו בעתיד, עלול לבקש ממנו דברים לא לגיטימיים, וראש הממשלה מבקש מראשי השב"כ דברים לא לגיטימיים. זה אתה אומר מידיעה אישית. חד משמעית, ויותר מפעם אחת כולל איתי, כולל עם אנשים שבאו אחריי, גם לא לגיטימיים, ספק עם חוקיים, ואני חושב שאם אנחנו נפרסם, או אם יתפרסמו הדברים האלה, הם יגרמו לו אי נעימות. אני לא אומר את זה כאילו... אתה לא מאיים. אני חס וחלילה לא מאיים. אני רק אומר את זה מכיוון שזה קרה בעבר, זה עלול לקרות גם בעתיד. זה עלול לקרות בעתיד. ונקבל ראש שב"כ שהוא חס וחלילה, כן? עושה דברים של נאמנות, לא ממלכתי, פוגע במפלגות אחרות או בראשי מפלגות אחרות, פוגע באנשים לשעברים שהיום מביעים עמדה ועלולים למצוא את עצמם תחת הכותרת חתרנות מדינית. יש מספיק דברים שראש הממשלה יכול לדרוף או יכול לדרוש שיפגעו בכל המרקם העדין שיש במדינת ישראל. יורם כהן, ראש השב"כ לשעבר, בדם ליבך מה שנקרא. תודה רבה. תודה רבה. שבאת אלינו לאולפן הערב. תודה. וממש לפני סיום, אנחנו בעקבות הסרט שהזכיר כאן יורם כהן, הסרט ששידרנו הערב על גדי מוזס שחזר מהשבי, וגם בצל חידוש הלחימה בעזה וקריסת הפסקת האש וגורלם של החטופים, חשבנו שטוב לשמוע הערב עוד מילה אחת מגדי מוזס. אנחנו איתך. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מעניין אותי לדעת איך זה הרגיש לראות פתאום את כל הדבר הזה שחווית על המסך? התרגשתי מאוד. זאת אומרת, זה גורם לגודש בהתרגשות שלי, אבל העובדות הן עובדות. גדי, אני יודעת שהחלטת להתראיין במידה רבה בשביל החטופים שעוד שם, ושלשום בבוקר כשאתה מתעורר ושומע שחודשה הלחימה, מה הדבר הראשון שעובר לך בראש? קודם כל זה היה ב2:30 בלילה, כי במקום שאני נמצא שומעים את הכל מעבר לגבול, ושמעתי את הפיצוצים במהלך הלילה, וזה גרם לי לסיוטים. פשוט מאוד, אני יודע מה זה, הייתי שם בזמן
שחיל האוויר והשריון ירו והפגיזו וניסו לחסל כל מי שרק אפשר לחסל. ידעתי שהסיכויים שלי הם 50-50, זאת אומרת, ידעתי שבאותה מידה שיהרגו כמה מחבלים, יכולים גם להרוג אותי, וזה הפחיד בצורה בלתי רגילה. אבל מה אתה אומר עכשיו למקבלי ההחלטות שאומרים, חמאס לא מוכן להתקדם לעסקה, אין מנוס מלהלום בהם? לא יחסלו את החמאס בזבנג וגמרנו, אלא אנחנו צריכים להידבר ולקבל בכאב לב עמוק את התביעה להפסיק את המלחמה ולהתפנות מרצועת עזה, ולפנות קודם את 59 החטופים. אני פשוט לא יכול לדמיין המשך השבי שלהם בתנאים האלה, בעיקר שאני מכיר באופן אישי חלק מהחטופים שנמצאים שם. אני חושב בראש ובראשונה על האחים קוניו, דוד ואריאל, שהם היו משפחה מאומצת אצלי, ואני חושב על איתן אורן, שאני ביחסים ממש מעולים עם אחיו שחזר מהשבי. אז אני קורא שוב לראש הממשלה ולמקבלי החלטות. תעזבו את המלחמה עכשיו, תחזירו את כל החטופים הביתה. גדי, תודה רבה. תודה רבה לכם, לכל הצוות, ואני מקווה שדבריי ישפיעו. זה גדי מוזס, שאגב, בכל השיחות שלנו שב ודיבר על הפער בין ההנהגה שהפקירה לבין הישראלים שמחבקים. זהו זה, אנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו, השידור שלכם, ירון ועינב. אילנה, תודה, אל תלכי לשום מקום, את נשארת איתנו בערב המשמעותי הזה, לפחות לכמה דקות אנחנו זקוקים לך. מכתב חריף וחסר תקדים של ראש השב"כ רונן בר, מיד כל הציטוטים ממנו וגם מתוך ישיבת הממשלה.